שלום חברים, כאן מיכאל. בעקבות המצב הביטחוני המתמשך, גם בחזית הדיגיטלית, אני רוצה להראות לכם איך תוכלו לתגבר את אבטחת אתר הוורדפרס שלכם ולמנוע את רוב פרצות האבטחה הקלות. דבר ראשון שנרצה לוודא זה שיש לנו אנטיווירוס במחשב. זה יעזור גם לאבטחה האישית של המחשב שלנו וגם נקבל התראות בכניסה לאתרים וגם לאתר שלנו, במידה ויש איזושהי פרצת אבטחה או איזשהו וירוס. אני משתמש ב-AVG Free, אחלה מערכת, אפשר להוריד אותה מהאתר avg.com או לחפש AVG Free בגוגל. מורידים את זה, מערכת חינמית, עובדת מעולה, מאוד רגישה לווירוסים. זה דבר ראשון שצריך לוודא שיש לנו אנטיווירוס במחשב. הדבר השני שנעשה זה נתקין תוסף אבטחה באתר הוורדפרס שלנו. יש כמה תוספי אבטחה שונים. אני אראה לכם איך להתקין תוסף שאני משתמש בו, שנקרא Solid Security. אתם יכולים גם להתקין WordFence ועוד תוספים אחרים. אני אראה לכם את התוסף שאני משתמש בו. אז אני אכנס לתוספים, אני מוסיף תוסף חדש ואני אחפש Solid. אני רואה כאן Solid Security עם המגן, Install. עכשיו אני אעשה Activate. ועכשיו אחרי שהתקנו את התוסף, אני אכנס להגדרות שלו בשביל ההגדרות הראשוניות. אפשר גם מכאן וגם מכאן, Setup. במסך הזה אני אלחץ Allow and Continue. ועכשיו בעצם אני צריך לבחור איזה סוג אתר יש לי. אם יש לכם חנות, אתם תבחרו e-commerce. אם יש לכם כל דבר אחר, אתם יכולים לבחור מה שתרצו מכאן. זה לא ממש משנה. לצורך העניין אני אבחר פורטפוליו. עכשיו הוא יאפשר לי לסרוק את האתר ולראות אם יש וירוסים קיימים באתר. זה סרק את האתר מאוד מהר כי אין בו כלום. זה לא מצא שום פרצות אבטחה. כאן במסך הזה יכול להיות שאתם כן תראו פרצות אבטחה, כמו למשל תוספים מיושנים, תוספים שלא התקנתם הרבה זמן הם פרצות אבטחה ודאיות. עכשיו אנחנו נמשיך בסטאפ, Continue Setup. יש פה ניסיונות פריצה brute force של הלוקל ושל הנטוורק. אני מפעיל את הלוקל וממשיך. האקרים אוהבים לנחש סיסמאות. בעצם לבוטים של פריצה יש המון סיסמאות שיודעים שמשתמשים בהן. אם אתם משתמשים בסיסמאות פשוטות יחסית וכל הזמן חוזרים על אותן הסיסמאות, אז בעצם פה אתם יכולים להגדיר שהמערכת לא תיתן לכם להגדיר פשוט סיסמאות שהן ידועות לבוטים של פריצה וסיסמאות קלות מדי לניחוש. אני ממשיך. אימות בשני שלבים. אני לא מפעיל את זה, אבל זה כן מומלץ להפעיל באופן כללי אם יש לכם ממש חשש לפרצות אבטחה. עכשיו פה הם שואלים אותי אם זה אתר שלי או אתר של לקוח שלי. אם אני בונה אתרים וזה אתר של לקוח, אני תמיד לוחץ, זה אתר שלי, אין לי טעם בכל מיני הגדרות שקשורות ללקוחות. פה Security Check Pro הם ממליצים, ואת זה אני כן רוצה להפעיל. Enable Security Check Pro, אני מפעיל. Next. אז בעצם אני לא צריך להגדיר שום דבר, רק לשים לב שה-Proxy Detection, Security Check Scan, פה, מסומן. אם הגדרנו הכל כמו שצריך לפני כן, זה אמור להופיע. אם זה לא מופיע כאן, אז כנראה פספסתם איזשהו שלב. אז אני ממשיך. עוד פעם זה מעביר אותי דרך השלבים, דרך האפשרויות. אני עושה Next. Default User Groups. אני פשוט אלחץ Default. פה אני עושה Next. עכשיו, פה יש Notifications, שזה בעצם כל מיני התראות על פרצות אבטחה ועל סריקות ודברים כאלה. אנחנו לא רוצים את זה, אבל כרגע אנחנו לא יכולים לבטל את זה גם. ופה אנחנו מחויבים, ב-From Email, כרגע אנחנו מחויבים לשים איזשהו אימייל, זה לא משנה איזה. בדרך כלל נשים את האימייל של האתר, שממנו נשלחים אימיילים
מהאתר. למשל, כרגע אני אשים אימייל, sidebar.style.staging24.link, complete setup. ברגע שזה סיים, אני אלחץ שוב על settings, או דרך המסך הימני. אני רוצה שוב להגיע להגדרות, ואני רוצה להגיע ל-notifications, כדי שזה לא ישלח לי כל מיני אימיילים והתראות על דברים באתר. אז אני אגיע ל-settings, ואז notifications, ופה אני לא אגע בשום דבר, אבל אני אלך פה בצד ימין, יש פה security digest, ואני פשוט אוריד את הסימון, וגם בסייט lockouts אני אוריד את הסימון, ואני אשמור את השינויים. טוב, אז זה המסך של Cloudflare, שכנראה תראו בהתחלה, כל עוד אין לכם אתרים רשומים. זה יבקש מכם להוסיף את הדומיין, את כתובת האתר הראשונה. אז כאן אני פשוט אוסיף איזשהו דומיין בשביל להראות לכם את התהליך. אני כותב Web Academy, אוקיי. עכשיו פה אני יכול, האפשרות הראשונה שנבחרה זה Quick Scan for DNS Records. עכשיו, מה שזה עושה, זה בעצם מנסה למשוך את כתובות ה-DNS, שבעצם מפנות את כל ההיבטים שקשורים לאתר שלכם מהדומיין, שזה האימיילים, האחסון וכל מיני אימותים של גוגל. אם אתם לא יודעים מה זה, פשוט תמשיכו איתי. אני כותב את כתובת האתר כאן, משאיר את הראשון מסומן ולוחץ Continue. עכשיו זה ינסה לסרוק ולראות אם זה מצליח למשוך את ההגדרות של כתובת האתר הקיימות, אם הן קיימות. כלומר, אם יש אתר עם אחסון פעיל שיש לו כתובות DNS, זה ינסה למשוך אותן. אני אלחץ כאן בחלק הזה, אני בוחר איזו תוכנית אני רוצה. יש פה כמה אפשרויות, אני בוחר את התוכנית החינמית, Free, Select Plan. ואחרי סריקה, אחרי הסריקה שהוא עשה, הוא מציג בפניי את כל הרשומות שהוא הצליח להשיג שקשורות לדומיין הזה. ובעצם זה המצב האידיאלי. הוא משך את כל הרשומות שהיו לפני כן באחסון, איפה שכרגע מנוהל הדומיין, ועכשיו אנחנו רוצים ליצור חוצץ בין הדומיין לאחסון, בזה שאנחנו מעבירים את האתר דרך מערכת Cloudflare, וזה החוצץ, שבעצם הדומיין מפנה למערכת Cloudflare, ואז Cloudflare כבר יוצרת את כל ההפניות האחרות, כמו שאנחנו רואים כאן. אז אני ארצה ללחוץ Continue to Activation, אם אני רואה שהכל פה נכון. ועכשיו השלב האחרון, אני צריך לשנות את ניהול כתובות ה-NS במעמד הדומיין. כלומר, איפה שרכשתי את הדומיין, יש 2 כתובות או 4 כתובות שבעצם מגדירות איפה מנוהל הדומיין, כתובת האתר. עכשיו, אני רואה שהכתובת הזאת, יש לה שרתי DNS שמופנים ל-Hubby Host. אוקיי? 2 הכתובות האלה בעצם מגדירות לנו איפה הדומיין הזה מנוהל. אז כרגע הוא מנוהל באחסון. אני רוצה ש2 הכתובות האלה יהיו 2 הכתובות שקיבלתי ב-Cloudflare. כאן בשלב הסופי, יש פה 2 כתובות שהם מבקשים להחליף במקום אלה. אנחנו ממש יכולים לראות את הכתובות הישנות ואת החדשות. לוחצים Click to Copy, ואז באתר שבו רכשתם את הדומיין, אתם צריכים איכשהו להיכנס לעריכה של ה-DNS. שינוי DNS, כאן באינטרניק זה קל, בוחרים שינוי DNS, ואז בעצם יש לנו מקום ל4 כתובות DNS, אנחנו מחליפים את ה2 שקיימות. יש את זה, זה הראשון,
שהעתקתי מכאן, וזה השני. ואז אני לוחץ עדכן. שרתי DNS הותקנו בהצלחה. עכשיו, אחרי שביצעתי את השינוי, לפעמים לוקח לזה 24, אפילו 48 שעות, תלוי במצב בעולם, לעדכן את זה בכל העולם. כלומר, DNS מתעדכן בכל העולם, ואני יכול לבדוק את זה דרך מערכת שנקראת dnschecker.org. אני אזין את הכתובת שלי בבדיקה, ואני אבחר NS. אני רוצה לראות אם ההפניה בוצעה. נלחץ Search. עכשיו אני רואה שעדיין ה-NS'ים שלי מנוהלים ב-HubbyHost. כלומר, עדיין לא בוצעה ההפניה. למרות שביקשתי פה את ההפניה, זה לוקח זמן. זה לוקח זמן, אז אני כרגע צריך להמתין בסבלנות, ועם המערכת הזאת מדי פעם לבדוק כל איזה שעה, או אפילו ביום למחרת, אם זה ביצע את ההפניה. הרבה פעמים ההפניה הזאת מתבצעת מאוד מהר, זה תלוי. ברגע שההפניה בוצעה כמו שצריך, יש לי שכבת הגנה של Cloudflare באתר. עכשיו, ברגע ששכבת ההגנה הזאת פועלת, יש לי פה כמה אפשרויות. האפשרות היחידה שאני אראה לכם כרגע כדי לא למשוך את הסרטון הזה יותר מדי, בעצם אם אתם רואים תקיפה בצורה כזו או אחרת על האתר שלכם ואתם רוצים לנסות למנוע אותה, יש פה מערכת שנקראת Under Attack Mode. כלומר, אני תחת תקיפה ואז אני מפעיל את זה. מה שזה עושה בעצם זה מעביר כל גולש דרך בדיקה אם זה רובוט או פורץ, ואז מונע ממנו כניסה לאתר. אז בעצם יש לכם עוד שכבת הגנה. אחרי זה, אם מישהו עובר את שכבת ההגנה הזאת, יש לכם עוד שכבת הגנה באתר עצמו. ובאופן כללי מומלץ לשמור על האתר וורדפרס מעודכן. כל התוספים חייבים להיות מעודכנים כמו כאן. אתם יכולים להסתכל בלוח בקרה, שדרוגים, שגם המערכת מעודכנת וגם התוספים. ככה אנחנו מונעים את רוב פרצות האבטחה באתרי וורדפרס. ועם תוסף האבטחה ו-Cloudflare, כנראה תמנעו את רוב פרצות האבטחה הקלות יחסית. תמיד כדאי שיהיה באחסון של האתרים, באחסון אתרים שלכם, שיהיה גיבוי יומי, שאם פורצים לכם היום, תוכלו לשחזר מלפני 5 ימים או מלפני יום, ואולי לתגבר את מערך האבטחה באתר שלכם. אני מקווה שעזרתי, תעשו את זה בהקדם, תוכלו למנוע הרבה כאבי ראש אחרי זה להתמודד עם וירוסים, והאתר שלכם יישאר באוויר. מאחל לכולנו זמנים שקטים יותר ובשורות טובות.